אני ליאור, והיום אני רוצה להראות לכם את הבית של זללני. מי שראה את כפר הדרדסים פרק 1, אז הוא ראה גם את הבית הזה, כי זה היה הבית של זללני. אוקיי, בואו נתחיל מבחוץ. פה יש דלת וחלון שאפשר לפתוח אותם, אני אפתח אותם מבפנים. פה יש תיבת דואר. ופה זה הבפנים, סליחה. פה יש בפנים, והנה הדלת שאפשר לפתוח אותה. הנה בחוץ, וחלון שאפשר לפתוח אותו. אוקיי? עכשיו אנחנו נהיה במטבח. זה התנור. יש פה מדבקה של אש, פה יש מדבקה של מצרכים. אוקיי? פה יש כאילו כף וכזה שהם לוקחים את הצ'יפס, לא יודעת איך קוראים לזה. הנה, אם אתם מזהים. ופה זה החדר של זללני. ויש לו פה שידה, ופה יש, לא יודעת, תמונה נראה לי, כן. ופה הוא לוקח את כל מה שהוא אוכל. הנה. כל יום יש משהו אחר. יום אחד יצא, לחם, ושוב. פה זה גם מסתובב. וזה כאילו המזווה שלו, נראה לי, כן. וזה מה שבעצם רציתי להראות לכם. ואגב, אפשר לסגור את החלון, או לא טוב, נגיד בלילה. וזהו, וזה הראיתי לכם. טוב, אני אראה שוב. ופה אין כלום, הנה. וכולם חושבים שזה היה בית של דרדס סבא, אבל זה לא. זה היה בית של זללני. ושכחתי להוסיף עוד משהו. זה פה, זה כאן, אתם רואים? פה זה כאילו חלון. זה כאילו, זה. טוב, זה בעיקר מה שרציתי להראות לכם. אז תודה רבה שצפיתם, תעשו לייק.